יפה פה, אורי. מקסים, איזה יחטה, ראית? מדהים, ביי ביי, עכו! תגיד לי ימין ושמאל. קצת ימינה. שימו לב. היום ערב יום העצמאות ה-57 למדינת ישראל. הנוף הקסום שאנחנו רואים עכשיו נמצא בלוח השנה שלנו, שמחכה לנו כבר הרבה זמן לקראת המסע הגדול. עוד 44 ימים אנחנו יוצאים עם היחטה חסמבה להגשים חלום. אלי עומד להגיע עם המשאית, ואז אנחנו מעמיסים את הכל ונוסעים עם כל הדברים ליחטה. מחר בבוקר מוסרים את הבית. הסלון כבר ריק כמעט מדברים, השעון מתקתק ומתקרבים, השעה מתקרבת לשעת האפס. עומדים לצאת לטורקיה. החתול מסטול. מרגיש טוב. מרגיש טוב, חוץ מזה שהוא שלשל לנו בכל מיני מקומות ביחטה, הקיא פה ושם, והלך לאן שהוא רצה ואכל מאיפה שהוא רוצה. נראה לי שהוא משתלט על היחטה, הוא הולך בים סוער, הוא יוצא מהיחטה והולך בצדדים, ממש חתול יחטונר. טוב שהוא הלך. ימורתה. ימורתה. כי הוא הלך, עכשיו אני, כי הייתי מוכרח. שבע הולכת לעשות פיפי. ככה אנחנו לוקחים את הכלבה כל בוקר לעשות פיפי. שבע שוכבת מאחור, מחכה שהמונית תגיע ליבשה. הייתה לנו תקלה, שילבנו לגיר וזה לא עבד. הציר פשוט השתחרר מהגיר ויצא למטה, מזל שלא נפל לנו הציר כולו. אם היינו מפליגים והיה נופל הציר, יכול להיות שהיינו טובים. להקת דולפינים מדהימה שהם מלווים אותנו כבר איזה רבע שעה, משחקים איתנו, כולל תינוק קטן. איך הם מלווים אחד את השני, מתהפכים על הגב. אחד גדול. ממש גדול. תגידי גם ליבון פה.
פרסומות בנשיונל ג'אוגרפיק הזה. להקות ענקיות הם באים.